מה קורה? מה הולך? תגיד, אתה אוהב אותי? מה? לא מבין. שואל אותך שאלה, תענה. אתה אוהב אותי או לא? תגיד, מה אתה רוצה ממני? מה אתה לא מבין? תענה לי. אתה אוהב אותי או לא? אוהב, אוהב. בסדר? אוהב. אני צריך לספר לך משהו. זוכר אז שאחרי הבר מצווה שלך נסענו למלון ההוא בנתניה ונעלמו לאבא שלך 200 שקל ואז הוא פוצץ אותך מכות? כן, נו. זוכר את החרא הזה. זה אני לקחתי את הכסף. זה בן זונה אתה שתדע? וואלה, מודה, יצאתי בן זונה. מה אתה עכשיו גם בא לי עם דברים מלפני 100 שנה? סתם, זה ישב לי בלב, אז רציתי שיהיה לי מצפון נקי. יופי, מבסוט עליך. מה איתך, אתה נקי? אני נקי, התרחצתי הבוקר, כן. מה עם אורלי? מה איתה? לא נפגשתם לא מזמן? מה? אל תתעמם לי פה. אוי, אני מצטער. אני שתיתי ו... לא זוכר כלום, נשבע לך באמא שלי, אני לא זוכר כלום. הייתי שיכור. בן זונה! בוא תזיין גם אותי, תסיים את מה שהתחלת. אחי, אני... אחי? אחי אתה קורא לי? איך הבושה. על כל אחד אחר הייתי מאמין, אבל אתה... מסתובב לי פה כאילו כלום. מה, יש לך לב מאבן? אני רציתי לספר לך, אבל פחדתי שזה יהרוס לנו. יהרוס? אתה כבר הרסת, אתה זיינת את חברה שלי! מה הקטע? מה, אתה קנאי? עכשיו נפל לי הסימון, אתה קנאי מסריח. זה מה שאתה. מה, אתה לא יכול לא יודע לפרגן לחבר? רגע, רואי, תקשיב. שאלוהים יעזור לי, אני לא זוכר כלום, נשבע לך, אני לא זוכר. טיטי... אני לא זוכר כלום, נשבע לך. מה לי להוריד לך פצצה? אז תן פיצוץ, תן כבר. תן לי פיצוץ, נו. לא, אני לא כמוך. אתה תחיה עם החרא שלך לבד.